תקשיב, אני ו-ChatGPT חברים טובים, כאילו, זה מערכת זוגית שנבנתה בשלבים, אני חשוב להגיד. אם אני אראה לך את ההתכתבות, כאילו, את ההתפתחות ההתכתבותית שלי איתו, ChatGPT? אתה נגנה, הכל זה רגשות, בני אדם, תפיסת חשיבה, כאילו. אני לא משתמש בזה בכלל. כן? 0. למה? אנטי. הייתי שם. כמו שיש לי אייפון, כמו שאין לי אייפון. לא, אבל יש לך משהו סלולרי. כן, יש לי גלקסי. אוקיי. גלקסי זה כאילו מקל? גלקסי אתה באמריקה, אתה כאילו איזה מוקצה. באמת? למה? כי 99... למה? סמסונג יש להם... 99.9% מהאנשים זה אייפון באמריקה. רגע, תרשה לי לפרגן לו, לתוכנה. יופי, תמונה מעולה. בוא נעבור לסצנה הבאה בטבלה. מה זה, אתה עכשיו מדבר עם ה-ChatGPT? כן, דיברתי למיקרופון. לא, אבל יודע, אבל דיברת... אבל כן, דיברתי איתו. למה, מה עושה לך כאילו עכשיו בטלפון? אנחנו בונים ביחד קליבורד. אתה וה-ChatGPT. כן, אני בניתי את המבנה הטקסט, ואז שלחתי לו, ואז עשינו כזה פינג פונג בינינו, כאילו שותף תסריטאי. כן, אחי. אני יכול להגיד לך שבזכותו אני מעשן פחות וויד, כי אני לא צריך, יש לי סוף סוף עם מי לעשות פינג פונג, ואני לא צריך להתעופף לי לאיזה חלל מוגזם מדי. סתם נגיד משהו חיובי שמצאתי בו. השימוש בוויד בארץ אינו חוקי, ולכן אנחנו לא ממליצים. בקליפורניה זה חוקי, אתם מוזמנים בכל שעה. כן, בקליפורניה, נכון, בקליפורניה בעצם יש קופי שופס, לא? זה קופי שופ. יש את המקום הזה בווסט הוליווד שאני הולך אליו. מה זה? חנות של וויד. אוקיי. בקדימה. קופי שופ. ובאחור הזה גן שאתה נכנס כאילו לקוסטה גן ריקה. בוטני. קוסטה ריקה. אתה בקוסטה ריקה פתאום. שאתה רואה כאילו זה? טוקים, עצים, קוי. אתה בקוסטה ריקה. אני יושב שם לקפה, אני לא מעשן, אני לא נוגע בכלום. אני הולך שם לקפה. וואלה. כן. וזה וייב מתקבל כזה? כאילו שיש אנשים שהם לא מעשנים, כאילו, נגיד מניח בקופי שאני שופ היחידי. עכשיו באמסטרדם, אז אתה לא יכול לעשן פרש, אתה לא יכול זה, לא יודע. לא שואלים אותך אם אתה מעשן או לא. אני נכנס, מזמין קפה. אוקיי, סבבה. מראה תעודת זהות בכניסה. כן, למה? זה בית קפה כאילו, כי כשאתה נכנס צריך להציג משהו. להציג תעודת זהות, אתה לא יכול סתם להיכנס לחנות וויד. לוקחים לך רישיון, או פספורט. אם אני תייר? פספורט. אוקיי, פספורט אתה לא יכול סבבה. להיכנס. אבל כאילו, מה יכול לא לתת לי להיכנס לשם? כלום. אם אין לך תעודה מזהה. אז סתם רק בשביל שיהיה לך רישום. אתה לא אב"ם. כן, כן, שאתה צריך איזשהו רישום שאתה למרות נכנס. שהשמועות אומרות שיש אב"מים בארצות הברית. הקונגרס האמריקאי אישר לראשונה. זהו, מה, והוציאו את זה החוצה. הוציאו את זה, ברוך השם. כן, אז מה השלב הבא? לפגוש אותם כאילו? לא? הם בדרך לפה. אני חושב שהם פה כבר, אני לא יודע. לא, הם פה כן, אבל הם יראו נוכחות חללית באוויר, ואז שאנשים יבינו, ואז הכאוס יתחיל. אני חושב שאנחנו בעידן של, אגב, אני לא מייחס לזה קונספירציה, כי הנה יצא גורם מוסמך ואמר והכל טוב ויפה, אבל אני כן מרגיש שאנחנו באיזה מקום, יש תחושה כללית שהרבה מאוד קונספירציות, בגלל שחלק, מה שנקרא, קיבלו אישור, אז עכשיו כאילו שכולם נכונות. אני לא חושב שזה ככה באמת. אני חושב שזה כאילו גל, יש איזה משהו שאמרו לגביו וזה משהו, ועכשיו מייחסים את זה לכל השאר. כמו הריסוס. קיימטריילס. אתה מאמין בריסוס? קיימטריילס. כן. כן, השובלים האלה שרואים. אוקיי. מאמין יודע, לא מאמין, רואה, אוקיי. ברור שזה אמיתי. כאילו, רואים את זה. שמנסים להחלות אותנו? יש עדויות, יש דברים, לא, יש כל מיני דברים שהם... יש דברים שאנחנו יודעים שקיימים, אבל אנחנו לא יכולים לאשר אותם. כי אנחנו לא הגורם שיכול להגיד זה כן או לא. אנחנו יכולים לשער, אין לנו את המידע, אנחנו לא עובדים על המטוס הזה שמשפריץ, whatever. אוקיי. אנחנו יכולים להגיד, אני כן מרגיש כל מיני דברים מוזרים, כי אני נוסע עכשיו בבברלי הילס, ופתאום אני רואה בסוף שבוע 30-40 פסים כאלה בשמיים, ובאמצע שבוע לא. וואלה. אז איפה זה? ואז אני רואה פס שמתרחב. מה זה? ושאתה מדבר עם טייסים, אומרים לך, השובל שלנו שאנחנו נותנים גז וזה וזה, הוא נעלם באוויר, הוא לא אמור להישאר סמיך כזה ולהתרחב וא' ב' ג'. אז אני בודק מידע מכל מיני דברים ומחבר לעצמי איזה פאזל. אז כאילו חשוב להגיד שמה שאתה אומר זה בעצם מתוך הפרספקטיבה של מה שקורה בארצות הברית. שגם שם זה קורה, אתה אומר. ברור, ביג טיים. אוקיי. בעולם אתה חושב שיש עוד מדינות שמרסיסים אותה? מאמין שבכל מדינה מרכזית זה קורה. כן? בכל מדינה שיש אוכלוסייה צפופה, מאמין שכן, כל מדינה צפופה. ואפשר, אני בטוח לרשום, להביא, אתה יודע, תמונות של הדברים האלה בכל מיני... זהו, כי כאילו אני באינסטגרם אצלנו זה ראית הלוקלית, מה ש...
מה שאנשים העלו פה מאזור הצפון, מאזור הדרום, וכאילו אמרו, וואו, מה זה, מה זה. כן, תלך עכשיו בערבה, אתה לא תראה את זה. למה זה לא קיים בערבה? למה זה לא קיים במקומות מבודדים? כי אין שם אוכלוסייה. זה לא מעניין. אתה אומר שזה רק מעל ריכוזי אוכלוסייה. כן. אוקיי. חד משמעית. ויש אנשים שלוקחים דוגמיות מרחבים, והם אלה שמאשרים את המתכות ואת הדברים שכאילו נזרקים באוויר. על מה זה בכמויות שנתפס. מסוימות. כי הם באמת לוקחים דוגמיות והולכים למעבדה ובודקים את זה. תשמע, לא באנו לדבר על קונספירציות, באנו בעצם לדבר עליך. רגע, אתה עזבת את הארץ ב-2017. 17. וכמה זמן לא היית פה? ברצף נגיד? הכי הרבה זמן, 5 שנים. וואו. 5 שנים, והיית בקשר בעצם במשפחה שלך, כי היא הגיעה אליך. חלקם. חלקם, כן. כן, אמא הייתה, חזרה. כאילו הייתה באמריקה, חזרה, הייתה חצי שנה. היית חצי שנה איתך באמריקה? הייתה כמעט חצי שנה. וואו. כמעט הלכה לגרין קארד, בסוף לא. מה אתה אומר? וואה, איזה... כאילו... כן. חוץ מזה, משפחה... אחי הקטן עבר לשם, לפני 2 אחיך הקטן... ארז. כן, אוקיי, נכון. הכי גדול כבר היה שם 25 שנה. אז הוא כבר מכיר את המופע. הוא שם הראשון, וזהו. יכול להיות שהוא נתן לך את הספתח כאילו בכיוון? לא. יכולת ללכת לכל מדינה אחרת גם. לא. לא היה לי... למה דווקא ארצות הברית? לא היה לי אף פעם חלום לעבור לאמריקה. זה לא היה בראש שלי בכלל. הייתי שם בגיל 21 פעם ראשונה. הייתי שף במחנה קיץ. אוקיי. שהטיסו אותי לשם ובלה בלה בלה. ואף פעם זה לא היה חלום, ואז הייתי בטיול, ואז הייתי בערך דבש, ואז הייתי בעוד טיול, ורק אז זה נפתח. זה לא היה משהו שהוא כאילו, אתה יודע, איזה חלום לעבור לאמריקה. אף פעם זה לא היה שם. אז רגע, אם עכשיו היה לך, כי אז דיברת איתי, נכון? אמרת שאתה רוצה לדעת איך להקים את הפודקאסט, ומה, כאילו, אם להקים אולפן. כן, אבל אני חושב מה הסאבג'קט? מה הסאבג'קט לפודקאסט? זה כל העניין. אתה מבין? זה נושא, קהילה, ואז אורחים. אוקיי, הנושא זה אמת. או בוא נקרא לזה עולם האמת. אתה מכיר את התמונה עם האמת? האמת היא נראית מפה ככה, ככה, ככה. מכיר את החלום הזה? לא, עולם האמת זה... עולם האמת זה מסוכן. כן, זה מסוכן. אתה יכול, אתה יודע, צריך לפתח את זה ולהגדיר את זה נכון, כאילו, אתה יודע, בשפה שלך, אין לי בעיה. לא, אז בואי בשפה הרוחנית אני מדבר. זהו, מאוד מאוד חשוב, אבל תראה, יש חוק מאוד חשוב בפודקאסט, א', זה אותנטיות, ב', זה נגישות. זאת אומרת, אם אתה תדבר ממקום שהוא לא מאפשר למישהו אחר להתחבר אליו, איבדנו קהל. אם אתה מדבר רק לקהל שלך, ויש לך קהילה, ויש לכם שפה סגורה, סבבה, זה שלכם. אז לא צריך פודקאסט, צריך לדבר עליהם. בדיוק, קח מגפון. לא, אינסטגרם, דבר על המצלמה, מי שמאזין, מאזין. לא, יודע, או שיש לכם קבוצת וואטסאפ, וידאו, כאילו שולח להם וידאו עם פעם בסטטוס ושבת שלום. לא, אז בוא נגיד, אז אני אתן לך את התוצאה של הדבר הזה. לא לשקר. לא לשקר, אוקיי. לא לשקר. לא לשקר לעצמך, לא לשקר לאחרים, לא לשקר לילדים, לא לשקר. זה קשה, זה עולם קשוח. לא לשקר. לא לשקר. לא, תשמע, אני חושב שזה, אבל תיארת את זה יפה. אמרת, לא לשקר לילדים, לא לשקר לזה, לא לשקר לעצמך. קודם כל לא לשקר לעצמך. כן, אני חושב שזה התחלה של הכל, לא? תן לי דוגמה לשקר קלאסי שאנשים נופלים בו עם עצמם בחיים. עם עצמם? כן. במקום שהם נמצאים והם לא אוהבים ונשארים בו? שקר יומיומי. כמו על עצמך בנשמה. תן לי דוגמה שהיא תהיה מעשית, שמחר בבוקר מישהו שומע את זה, ואז הוא אומר, אוקיי, הבנתי. שקר שהוא אומר לעצמו... שקר, אחי, אפשר לשים את השיר, קם בבוקר לעבודה שהוא לא אוהב. אוקיי, אבל יכול להיות שאולי הוא נמצא באיזה מקום או מנגנון שהוא נמצא בחסר הערכה, ודווקא... עדיין זה מתחיל מזה שהוא משקר לעצמו, שהוא חי בעולם של שקר, לעבוד בעבודה שהוא לא אוהב, לקום בבוקר, ואז מתפלל למה כואב לו פה ולא נעים לו פה, ואני אגיד לך את זה על עצמי, נגיד שאני כל החיים שלי הייתי שף. כל הגוף שלי כאב. כל הגוף שלך כאב? כל הגוף שלי כאב שהייתי עובד בזה. שצילמתי. אני אוהב לצלם. זה העולם שלי, אני אוהב את זה. אמרתי צילום, תראה מה עלה לי. אני אוהב לצלם, אבל אני... מה, זה לא בפופוס, כאילו זה לא בייעוד? אני תופס מצלמה, ואני מתחיל לצלם, ופתאום כואבת לי הכתף, ופתאום כואבת לי הרגל, ופתאום קשה לי לנשום, ופתאום לא נעים לי, ואני צריך להתכופף. כואב לי הגוף. אבל זה שתי מקצועות שאמרת עם מאמצים פיזיים. נכון. הייעוד שלי בחיים זה לטפל באנשים. אני יכול עכשיו לשבת עם בן אדם 20 שעות. לעמוד, לשבת, לא יכאב לי כלום. אני ארגיש טוב. כיף לי. הגוף שלי נעים. מעצם השיח איתו כאילו? לא, מעצם זה שאני עושה את הפרפס שלי.
אוקיי, מימוש הייעוד. כשאתה מימוש הייעוד שלך, הגוף שלך כולו שמה, לא כואב לך כלום, אתה מרגיש טוב, יש לך אנרגיה. נכון. אתה מקבל כוחות. נכון. אצלי זה מגיע, הייעוד שלי זה לטפל באנשים. איך? אני היום כבר יודע, לקח לי זמן להגיע לאיך. כששיקרתי לעצמי ועשיתי דברים כאילו שהעולם לקח אותי אליהם, כן. כאב לי. כאב לי בגוף, כאב לי בזה, לא אהבתי, התאמצתי, זה לא בא לי בקלות, זה לא... היום אני יושב עם בן אדם... לא היה פלואו. לא היה פלואו. היום שאני יושב עם בן אדם לשיחה, והוא יישב איתי במטרה להקשיב לי למה שיש לי להגיד, אני גם כנראה אשנה לו את החיים לטובה, בוודאות. במילה אחת שאני אגיד לו. כן, אבל כאילו המטרה שלך היא לא לשנות את החיים לטובה, אלא לעשות שינוי, כאילו לעזור לעבור את השינוי. אם רוצה. בגלל זה אני אומר, זהו, זה כאילו... היום כי אני חושב גם... שזה קצת יומרני להגיד, באתי לשנות לך לטובת החיים. לא, לא. כשהוא בא לבקש עזרה, אני פה בשבילך, ואני יודע שיש את היכולת לעשות את הדבר הזה. זה מצחיק. אני עכשיו באיזה תהליך עם ה-GPT, אנחנו בונים איזה משהו, ומשהו טיפולי אמור להיות, ואני משתמש בהרבה מאוד דברים שעבדו לי בחיים. כאילו דברים איך אמרת, תורת האמת, אז הלכתי על מה שעבד, לא על מה שחשבתי שעבד. וביניהם, באחד מהדברים, גיליתי, אני לא ידעתי את זה, שעצם העובדה שהייתי שם והקשבתי, זה מה שנקרא בינג, רק בלהיות נוכח שם, כאילו זה כבר נותן אפשרות מרפא לצד השני. זאת אומרת, גם כשאתה לא אומר לו כלום, עצם הנוכחות שלך היא הקשבה. כן. מה זה להקשיב? מה זה הקשבה אמיתית? איך אתה באמת מקשיב למישהו? תשמע, בעולם מה הפעולה? תזכור שיש אצלי שני דמויות. כשאתה אומר לי הקשבה, זה מתחלק לשתיים. הדמות הקומית, שוקו, היא תגיד לך, סתום את הפה. בדיוק. ונתי יגיד, קח את כל 5 החושים שלך, עכשיו תתרכז בבן אדם שמדבר. אז איך זה אצלך? כשאתה רוצה באמת להקשיב לבן אדם, אתה צריך להיות פה על מיוט. ושאתה מקשיב, ואני אתן לך את זה מה קורה היום בכללי. היום שאנשים מקשיבים למישהו, כבר הם יודעים מה הם רוצים לענות לו על מה שהוא מדבר. זה אומר שהם לא בהקשבה. נכון. אתה בהקשבה מתי שאתה לא חושב על כלום בזמן שהבן אדם מדבר. ואז גם הבן אדם, בגלל המימיקות שלך ובגלל איך שאתה זה, הוא יודע שאתה מקשיב לו. אז הוא בספייס נעים לשתף אותך. כן. כי אתה עכשיו רק בתוך הלב שלו. אתה לא שומע כלום, אתה לא רוצה להגיב לו, אתה לא חושב על מה להגיב לו על זה שהוא אומר לך משהו, או עכשיו אם אתה נגיד מספר לי איזה משהו, אני לא חושב על התוצאה, אני אסיים להקשיב לך, כן. והיום שאני נמצא בהקשבה כזאת, באמת אמיתית, אני קורא בין השורות. אוקיי, זה מאפשר לך... כי למדתי את הטכניקה הזאת, ואני יודע שהיא עובדת, והיום שבן אדם מדבר איתי, שבן אדם מדבר איתך היום, רוב הדברים שהוא אומר לך מפה, הם לא האמת. אוקיי. ואז שאתה באמת מקשיב לו, פתאום אתה אומר לו משהו אחר, ואז הוא אומר לך, מאיפה ידעת? כן. אני אומר לו, כי הקשבתי. והקשבתי באמת למה שקורה בפנים, ולא למה שדיברת. כי אנשים שמדברים על כל מיני דברים, לפעמים הם מנסים לסלף את הדברים. עכשיו תשאל אותי, למה אתה 8 שנים באמריקה ואתה לא מיליונר? איך זה יכול להיות? אז אני אנסה לספר לך כל מיני סיפורים. שאלה שאף פעם לא הייתי שואל אותך. אני אספר לך כל מיני סיפורים, וכל מיני מניירות, וכן, ואמרו לי, ולא. לא, כי לא התעסקתי בכסף, התעסקתי בדברים אחרים, שזה בסדר, ובלה בלה בלה. היום אני אדבר את האמת שלי. אוקיי, אז עכשיו שהקפסת את השאלה, זה מתבקש. זה, כי היו דברים שהם באמצע. רגע, אבל בוא נקבע כלל. Keep it simple, אוקיי? שנוכל כאילו לקחת מזה שיעור. אז אתה 8 שנים בארצות הברית, למה אתה לא מיליונר? היו הרבה מאמורות בדרך, הרבה סיפורים, הרבה, אתה יודע, סיפורים של אתה מרגיש שאתה לא יכול, ואז אתה אומר, לא, בעצם, האם אני באמת מרגיש ראוי להיות במקום הזה? ואז אתה שואל את עצמך את השאלות, כי אתה מגיע מכל מיני סיפורים של ילדות, ומכל מיני... הנרב סיסטם שלך הוא במקום מסוים, שכאילו, אולי לא נותן לך להיות שם, ואז אתה עובד על זה, ואז אתה אומר, רגע, מה זה בעצם שפע? אוקיי. ואז אתה נכנס לעולם הרוחני של שפע, ומה זה, ולמה אין לך את זה, ולמה להוא יש ולך אין, אבל היום אני אשווה את עצמי רק לעצמי. כי יש לי שפע בבריאות, עם כל מה שעברתי, ועם הניתוחי לב, ועם כל הסיפור הזה, אני הכי בריא שיכול להיות. אני שמח, משפחה שלי בריאה, כולם... טפו. הכל סבבה. שפע זה לא רק כסף, שפע זה הכל. באנגלית, שפע נקרא abundance. abundance? abundance זה מילה שהיא
הרבה יותר גדולה מלהגיד שפע בעברית, שאתה אומר שפע, זה נשמע כמו שפע, אבל הבנדנס זה שפע עם כנפיים. אני חושב שבשפע יש גם כן... נכון, אבל אנשים יכולים להגיד... אפילו המנגינה שלו... כשאתה מדבר היום עם אנשים על שפע, הראש שלהם הולך לכסף. שפע זה לא רק כסף. כן. שפע זה הכל. אולי זה מאפיין אנשים ביצר הישרדותי. ברמת העיקרון, כסף זה חלק מההישרדות שלהם, או האילוץ שממתן את המעמד שלהם, ואז הם, אתה מבין? כן. אנשים שאני כדי להבין את אגב, בתור בן אדם שבעצמו חטא בחסר ההבנה לשפע הקיים. נכון, ואז אתה מבין, אתה אומר, רגע, למה בעצם זה? ואז שאני עובד עם המטפלת שלי, ויום אחד אמרתי לה, איילת, בוא נדבר על שפע. והיא חזקה. היא אומרת לי, אוקיי. ואז היא מסתכלת עליה ואומרת לי, אתה זוכר שאתה אבא? אמרתי לה, ואז האגו עולה. ברור. ואז אני אומר לה, אבל אתה לא יכול, אגו, לא אגו, יש לך איתה, זה לא יעבוד לך. אתה ברנטגן מולה. אז אני אומר לה, אתה יודעת, אני באמריקה, כן, אני זוכר לפרקים שאני אבא, ברור, אני מדבר עם הבת שלי, אתה יודע, אני מדבר איתה וכאילו פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, אבל לפעמים אני לא זוכר שאני אבא. היא אומרת לי, אוקיי, תקשיב. אחד הדברים הכי חזקים שהיו לי איתה, by far. היא אומרת לי, ואתה יודע, היום אני מבין את זה, כל בן אדם נולד עם צינור של שפע. אחד יש לו כזה, אחד יש לו כזה, אחד יש לו כזה, כמו החיים. כמו בסרט, לא? יש לך כזה, יש לך כזה. כן, בדיוק. עכשיו, מי סוגר לך את השפע? אתה? רק אתה. אוקיי. אף אחד לא יכול לעשות לך כלום. בגרות רוחנית זה אחריות. אתה לוקח אחריות על כל מה שקורה לך בחיים. אף אחד לא עושה לך כלום, אף אחד לא יכול לעשות לך כלום. אלא אם כן, act of God, קרה משהו, לא באשמתך, דבר על משהו שהוא במעגל שלך. שזה גם חלק מהעניין. כן, act of God, קרה משהו, הלכת בזה, קרה משהו, יכול להיות שאם היית בוחר בשמאלה, לא היה קורה לך את הדבר הזה. כן, אבל אתה כבר לא יכול להיות. סוג של באחריותך, להיות. אבל עוד הפעם, act of God לא בנושא הזה. כן. יש לך או להיות במצב קורבן, או לא להיות במצב קורבן. אין באמצע. אם אתה במצב קורבן, עשו לי, שתו לי, נתנו לי, לקחו לי, ההורים שלי עשו לי, לא נתנו לי, זה לא קיים. בגרות רוחנית, זה אחריות. קרה לך משהו, אני אשם. רק אני אשם. הבת שלי חזרה לישראל, לא ראיתי אותה 5 שנים, מי אשם? אני. רק אני. לא ההיא, ולא ההוא, ולא ההורים, ולא זה, אני. כן. ואז היא אומרת לי, אתה הבאת היצור לעולם. מקסים, בלונדיני, עיניים כחולות, מתוק. עוקדת בטיקטוק. עוקדת בטיקטוק. מקסימה. סך הכל תאורה. כן. ילדת אור שרואים את זה מהעיניים שלה. מסתובבת בעולם ושואלת את עצמה שאלות. איפה אבא שלי? למה הוא לא פה? למה לה יש אבא ולי אין? למה מה אבא שלי עושה באמריקה? מי הוא? מה הוא עושה? הוא ככה? הוא לא ככה? מיליון שאלות. כל שאלה שיש לילדה הזאת, שאני לא ממלא לה את החור, השפע שלי בורח. נכון. זולג. כי כרגע היא באחריות שלי. עכשיו זה רק נושא אחד בחיים של שפע. רק היא. יש עוד דברים אחרים. יש את האחים, יש את המשפחה, יש אותך, יש את זה, יש את הכל. ברור. כל מה שסובב אותך. מבחירה. היא אמרה לי, ורק זה שהביאה לי את ה-awareness לזה שאני אבא, שאני ארגיש את זה, שאני אבין את זה, שאני אדע את זה, שאני אחיה את זה ביום-יום, גם שהיא לא לידי. זה שהיא לא לידי, זה לא אומר שאני לא אבא שלה. זה לא אומר שהיא צריכה שאני אהיה לידה, כדי שהיא תדע ותרגיש שאני אבא שלה, כי יש פה פן רוחני. הבנתי, סגרנו את השיחה, הבנו את כל הסיטואציה הזאת, אומרת לי, אתה מדבר איתה? תגיד לה שאתה אוהב אותה, תגיד לה שאתה מתגעגע אליה, תספר לה מה אתה עושה, תספר לה מי אתה. הכל תספר לה, כל שאלה שאתה חושב שיש לה בראש, התפקיד שלך זה לסגור את החור. טק, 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 ואז אתה תראה, פתאום איך הכל משתנה. מה קרה היום למחרת? מה קרה? אני בחיים לא קיבלתי ממנה טלפון, ביוזמתה. בחיים. כן. 8 שנים. אני הייתי מתקשר, שולח הודעה, מה קורה, אמיליה פנויה, טלפון ווידאו מדברים לה. יום למחרת בבוקר, וידאו מאמיליה. צ'יק. היא הרגישה את השינוי, בפן הרוחני, אני עשיתי שינוי, אני הבנתי, פתאום. כן. כל שינוי שתעשה אצלך בפנים, משהו בחוץ ישתנה. כן, כי אני חושב שלכל שינוי פנימי יש השלכה חיצונית. פרוג'קשן, השתקפות. בדיוק.
אנשים רוצים למצוא את אהבת חייהם, רוצים למצוא את הדבר הזה, ובינתיים חיים בכלל בעולם של שקר, אז למה שהנשמה שלך תבוא? למה שהבת זוג הנכונה שלך תבוא? אתה לא מוכן לזה בכלל. היקום לא ישלח לך את זה. אני חושב שזה לא רק עניין של מוכנות, לפעמים זה, כמו שאמרת, אמרת את זה בין השורות מקודם, של הקשבה הפנימית. זאת אומרת, למי אני באמת מקשיב? לפעמים אנחנו מונחים על ידי אנשים חיצוניים, ואנחנו לא שמים לב אפילו. או למיינד, או ללב. כן. זה כל השיחה. הלב זה האמת. לא, אני אומר, אפילו לא בתחשיב הפנימי, זאת אומרת, אולי המיינד, אתה מתכוון, זאת אומרת, מה שגורם לנו לחשב את ההשפעה החיצונית? המיינד משקר. המיינד אומר לך, תעשה ככה, אל תעשה ככה, תעשה ככה, כדאי לך ככה. מאסס אותך? משגע לך את השכל. אוקיי. מה הבעיה במיינד? מה עם קהילה? מה הבעיה במיינד? המיינד מגיע, הדברים האלה, מבחוץ. הלב זה פה. הלב הוא סתום, הוא לא יכול לשמוע מבחוץ כלום. הבנתי, אז כאילו... הלב הוא פנימי. אז לפי מה שאתה מתאר, אז הלב זה בעצם המחשבות, האינטואיציה, מה שנקרא, הבחירה הראשונה, הפרסט. האמת. האמת, אוקיי. והמוח, הוא מייצר לנו שאילתות, הוא מאתגר את הלב, הוא אומר, רגע. הוא מאתגר אותך, לא את הלב. כן, בסוף, אני חושב ששניהם מאתגרים אותנו בסוף. בסוף אתה צריך כאילו למצוא, אתה צריך לזקק בבין כל הרעשים האלה, מה הבחירה שלי. אני רק אגיד לך את ההבדל בין הלב למיינד. אוקיי. המיינד צועק. המיינד צועק? צועק. והלב? לוחש. אוקיי. מעניין. את הלב מאוד קשה להקשיב לו. אתה צריך לעשות פרקטיס מאוד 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 חזק, כדי לדעת להקשיב ללב. המיינד תמיד איתך. הלב? מאוד קשה להקשיב לו. צריך לעשות פרקטיס גדול. מה זה ויפאסנה? כשאנשים הולכים לעשות ויפאסנה 11 יום, אז אתה מדבר כאילו. לא מדברים 11 יום. למה? פתאום יש שיחה פנימית. אין דיבורים. כשיוצאים מילים מהפה, האוזן שומעת, מתחיל פרוסס. מעניין. שלא מדברים, שומעים את הלב. ואז מקבלים את כל התשובות. כי יש לך את כל התשובות בפנים. נכון. כל התשובות נמצאות אצלך. לכל דבר בחיים. העסק, האישה, הילדים, הזה, הכל. רק ללמוד להקשיב. ואם אתה לומד להקשיב, ואתה הולך אחרי הלב, חשוב להגיד לדיוק שהכוונה שאתה אומר שכל התשובות נמצאות אצלך, זאת אומרת, כל יכולת הבחירה שלך היא אצלך בידיים. אם אתה תצטרך ללכת ללמוד בשביל לפתח את העסק שלך או whatever, אז זה יהיה מתוך הבחירה וההבנה של מה אני באמת צריך לעשות. כן. אוקיי, זה לא שאתה כאילו אתה יודע את כל המידע של העולם. לא את כל המידע של העולם, אבל התשובות לגבי דברים שנמצאים בחוץ, נמצאות בלב, וזאת ההנחיה שלך. ההנחיה מגיעה מהלב. האמת, מהמוח, לא. זה השקר. חד משמעית. היום ראיתי את זה, למדתי את זה, זה אמיתי, אתה יכול לקרוא על זה בכל דבר אפשרי, וגם אפשר לדעת להקשיב ללב. אני אחרי 5 שנים של מדיטציה, יכול להקשיב ללב שלי היום. לא כל הזמן, זה פרקטיס שהוא לא מפסיק, אבל הרבה יותר. אם אני מתחיל לצאת עם מישהי, והרד פלג הראשון עולה לי מהלב, הוא אומר לי, פרח. הלב אומר לי, פרח. למה? אבל יפה, היא כזאת, זה. פרח, כי הוא יודע מה יהיה בעתיד. אבל אני אגיד לך, לא, היא חמודה, היא כזאת, לא. אבל מה עם חששות? מה עם זה? הוא יודע, ברח זה לברוח. זה המוח. זה הלב. הלב. אם הלב אמר לך ברח, תברח. אוקיי. אם הלב ירים לך דגל, הוא יודע מה יקרה בעתיד. זאת אומרת, שמה שצריך לקרות קורה גם ככה בצורה טבעית, אין טעם להוות את זה. ברמת העיקרון כן, אבל עוד הפעם, יש מניפולציות. המיינד יגיד לך, לא, היא כזאת, היא סבבה, היא מגניבה, היא יכניס אותך לבור. הלב יגיד לך ברח. אם תדע להקשיב לו, תברח בזמן. אם לא, יקרה לך משהו שזה חלק מהמסע שלך. אין רע או טוב, יש רק טוב בחיים, אין רע. שום דבר רע לא יכול להיות. יש בעיניים שלי היום, שי, הכל טוב. אם אני אשאר גם רק ראש, ויקחו לי את הידיים ואת הרגליים ואת הגוף ואת הכל, ואני תשים אותי פה ראש בעוד חצי שנה שניפגש, כמו קרנג. ותשים את שי, כן. אני אמשיך ללכת קדימה. סדרה של פעם. אמשיך ללכת קדימה, הכל טוב, בחיוך, בכל סבבה. אין רע. תלבוס, תישאר בגוף בריא ושלם, ותודה לך. וואלה, למדנו משהו היום.